ברוכים הבאים לפרק שלו של בושים ארץ, פרק 3. אז כן, תראו מה עשיתי פה, תראו איזה יופי, זה מקום עבודה שעבדו בו, פה יש כל מה שצריך, תנורים, פה המקום הזה, תראו איזה קשם, אתה עומד, זה עדיין פועל, זה אפילו עדיין פועל, חדר קשמים אני קורא למקום הזה, חדר הקשם, כאילו עושה קסמים במקום הזה. אני אחזור לכם לקשם הבא. שלום, כן, חזרתי עם הקשמים. קודם אני אראה לכם שוב את המקום. שלום. חדר מיוחד בשביל כלים והכל. קשם. לא להיות ככה, זה קשם. כן, אז עכשיו תראו פה את הבעיה. ותראו, אתה לא יכול פשוט לבוא. הנה, תראו, שוב. אין, אתה פשוט לא יכול להיכנס. אם אני עוד תשים את זה פה, אתה פשוט לא הגיוני לך להיכנס. תשים את זה. פשוט לא הגיוני להיכנס. כל הקטע שבשביל לצאת, זה כבר יהיה לא אפשרי ולא הגיוני. אז כן, הנה, פה הקשם מוטמן במטמון. דקה, שיראו אותו. את המטמון היקר הזה שלי. כן, אז כן, מבט יפה. אני חושב שהוא גם יהיה יפה בנו. כן, אני חושב שאפשר, נראה לי, להתחיל לעשות כל מיני כאלה דברים. כל הקטע שאתה פשוט להיכנס, אתה לא יכול. הנה, פעם ראשונה פה, אתה פשוט יכול. פה אתה לא יכול. אחרי זה, אני צריך פה לעשות ככה שאני אשם את זה. אז אתה פשוט יכול, אתה פשוט לא יכול. אז כן, הנה זה החלק, אז כן, יהיה לה הבית השני, אז יהיה לה דקה, עדיין לא ביי, דקה, נכון, הראיתי לכם פה את הכל, לא, כל מקרה, שוב אני אראה לכם, הנה פה שזה שידון, חדר העבודה, כן, הנה פה עוד מכונה יפה, עדיין עובד, זה לא הגיוני לעצור את זה, אז כן, ידע, ביי, das